נושא הסיפור זה איך ולמה חזרתי בתשובה, איך הגעתי בכלל ליהדות. מורי ורבותיי, כהקדמה, שאני לא כל כך אוהב להקדים, איך אני הגעתי ליהדות מתוך מרחק גדול, מרחק רב הפריד ביני ובין היהדות פעם. אני גדלתי בשומר הצעיר, גדלתי בקיבוץ. מי שלא יודע, בשומר הצעיר אין דבר כזה בית כנסת, שום כנס התעוררות, צורה של סידור לא ראינו שם בתור ילדים. בפסח עושים שם ליל סדר, אבל זה רק טקס. קוראים שם ההגדה של פסח, לא את ההגדה שאתם מכירים, אלא זה נקרא ההגדה השומרית. היא חוברה בערך לפני 80-90 שנה. היא לא מספרת על יציאת מצרים ועל הניסים שראו אבותינו במדבר, אלא ההגדה הזאת היא מספרת על אנשי עלייה הראשונה ואנשי עלייה השנייה, איך יבשו ביצות ואיך נטו אקליפטוסים. על השולחן יש מצות כזכר, רק כטקס, אבל יש גם לחם, פיתות, קפה ועוגה. מי שרוצה לוקח מזה, ומי שרוצה לוקח מזה. יום כיפור, אם זה לא יום שבת, זה יום עבודה רגיל. לא צמים שם. פעם אחת אני צמתי שם, אבל זה לא היה ביום כיפור, זה היה בגלל שהדוקטור אמר, תבוא מחר בצום לבדיקות, אז צמנו. חוץ מזה, אין. אין מניין בכיפור שם בכלל. בתור ילדים אני זוכר פעם שבראש השנה הביאו לנו טפ עם קסטה בראש השנה, שנשמע מה זה שופר מתוך קסטה, מתוך קלטת. מורי ורבותיי, בשיעורים לתנ"ך לא למדנו מתוך תנ"ך, אלא למדנו מתוך ספר שנקרא אגדות המקרא. שימו לב לכותרת של הספר, זה רק חס ושלום אגדות. המדריך של הקבוצה, שהוא היה גם מורה לתנ"ך, כפי תמיד להסביר לנו, זה סתם סיפורים חס ושלום. חצי מהשיעור היה בדיחות על מאה שערים ועל בני ברק, בדיחות על שומרי התורה והמצוות, בדיחות על עם ישראל. האוזניים שלנו בתור ילדים ספגו את הדברים האלה, וככה גדלנו. לא ידענו שום דבר מתורה ומיהדות. אז איך זה קרה שהיום, ברוך השם, אני יושב ולומד בכולל יום שלם? אני ככה גדלתי וככה הבנתי, לפחות עד שהתגייסתי לצה"ל. התגייסתי לצבא, הגעתי לחטיבת גולני. שנתיים אחרי השירות, עליתי עם היחידה שלי למוצב החרמון. זה היה קיץ 1980, 14 וחצי שנה אחורה. היינו צריכים לשהות שם תקופה קצרה מאוד במוצב, למעלה למעלה. מוצב החרמון הוא מוצב שכולו מתחת לאדמה, שבין החדרים מחברים מחילות אפר. במרכז המוצב פחות או יותר ישנו חדר אוכל לא כל כך גדול. אחד הלילות הייתה לי תורנות קצין תורן במוצב. 1:30 בלילה, מינוס 12 מעלות, 6-7 מטר שלג בחוץ. אני עובר בין העמדות בלילה לבדוק שהכל בסדר, ברוך השם הכל בסדר. מסתכל בשעון, 1:30, 1:45 לפנות בוקר, יש לי כמה שעות לשים את הראש בחדר קצין תורן, ועם אור ראשון, חצי שעה לפני זה, אני צריך לקום ולהקפיץ את כולם לעמדות. זאתי תרגולת שנמצאת בכל מוצב, בכל מקום. אני עובר דרך החדר אוכל של המוצב בערך 2:00 לפנות בוקר, ואני רואה 10-15 חבר'ה שלנו יושבים שם מסביב לשולחן. הם לקחו שני שולחנות והצמידו, הם קיבלו את החשמל, הם הדליקו נרות, והם ישבו כל כך בשקט. ואז אני שאלתי, מה קרה? נהייתם רומנטים, יושבים לאור נרות? אז אחד מהחבר'ה הקפיד, טרח להסביר, בבקשה אל תפריע, אנחנו באמצע סיאנס. מה זה סיאנס? אני שואל אותו. אז הוא אומר לי, זה דרך לדבר עם אנשים שכבר נפטרו מן העולם, מורידים פה נשמות. כששמעתי את זה צחקתי, לגלגתי, בזתי, לא יכול להיות דבר כזה. בקיבוץ לימדו אותנו שאין שום דבר. איך אמר הרב יוספי קודמי, אף אחד לא קיבל עוד דרישת שלום משם. אכול ושתו כי מחר נמות, זה המסר. אין דין, אין דיין, תעשה מה שאתה רוצה. התקשרות אמיתים זה דבר שלא בא בחשבון. חשבתי לעצמי שמשהו כמו משעמם לחבר'ה, לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, עושים פה קונצים ועובדים פה לאנשים בעיניים. לתורנות שלי זה לא הפריע, עמדתי בצד והסתכלתי. דרך אגב, מה שהם עשו זהו איסור תורה מוחלט, לעשות סיאנס, מדיום, אובי ידעוני. יש כל מיני דרכים להתקשרות עם מתים. אובי ידעוני, רואים את המת ומדברים איתו פנים אל פנים, כמו ששאול המלך העלה את שמואל באוב. יש ידעוני בדואי אחרי באר שבע, הוא שם עצם של מת בבית השכי שלו, יש לו סק, ומי שרוצה יכול להזמין אצלו כל נפטר. צריך להכניס את הראש לתוך הסק ולדבר עם הנפטר פנים אל פנים, רואים את הנפטר בתוך הסק, אבל זה על אחריות המבקש בלבד. יש מדיום, זה אומרים כמה משפטים. יש אנשים שיש להם כוחות נפש קצת יותר מהממוצע, בדרך כלל נשים עושות את זה. הייתה אחת כזאת מאוד מפורסמת בשם מרגוט קלאוזנר, היא הייתה מדיומית בקנה מידה בינלאומי, וכל העולם מכירים אותה. הבת שלה חוזרת בתשובה,
לאגודה שלנו הביאה כמה קלטות של סלילים מישיבות כאלה שאימא שלה עשתה, היא הייתה אומרת משהו מתעלפת, הייתה נכנסת רוח לתוך גרונה ומדברת באותו קול, כמו שהם דיברו בחיי חיותם, פעם קול של ילד, פעם קול של ילדה, שפות שמרגו טראוזר לא שלטה בהם, וזה דו שיח, שואלים שאלות ובונים תשובות. הסיאנס שאני ראיתי זה גם דרך להתקשרות אמיתים, אבל זאת דרך עוד פחות או יותר חובבנית, בהרבה מקומות עושים את זה, וכל הדברים האלה אסורים על פי התורה. א', כל מצוות התורה הם לטובתנו ולטוב לנו כל הימים. דבר שני, רואים בחוש שמי שמתעסק עם הדברים האלה הוא לא יוצא מזה, איך אומרים, נקי. אני זוכר שבאחד ההרצאות בדרך לוד בתל אביב העברתי חוג בית בפני ציבור, חבר'ה צעירים, כ-60 חבר'ה צעירים, והנושא היה חיים שלאחר המוות. היה שם בחור כבן 20 ומשהו שהוא הרים את היד ואמר, אני רוצה להגיד משהו, והוא אמר, אני פעם עשיתי סיאנסים. הסיאנס האחרון שהוא עשה, זה היה עם חבר שלו, הם ישבו בחדר ועשו את זה. החבר שלו התחיל לשאול שאלות קשות שמרגיזים קצת את הנפטר, ואז הוא מספר, בחדר שבו ישבנו, החלון נפתח לפתע פתאום, והחבר שלי נפל ומת. ומאז הבנתי שזה קצת מסוכן והפסקתי. בחור בצפת שפגשתי, אמר שבבית שלו מתחוללים כל מיני דברים מוזרים, הוא חוזר הביתה מהעבודה, הוא גר לבד בדירה שלו, בחור רווק, והוא מוצא שכל הפקעים מנותקים מהשקע, טפטים קרועים, ספרים וחומרי קריאה מפוזרים על הרצפה, ושום דבר לא נגנב מהבית. ואז שחקרתי אותו קצת הסתבר שהוא חובב סיאנסים, והוא עושה את זה, מזמין חבר'ה ועושה את זה אצלו בבית, וגם הוא המסיק עם זה, ברוך השם. כל הסיאנס הזה, זה לוקחים מין בריסטול גדול, רושמים עליו את האלף בית, לוקחים כוס זכוכית קטנה והופכים אותה על הבריסטול, מקבים את החשמל, מדליקים נרות, אומרים מה שאומרים. ישנם רוחות שמצויות בחלל האוויר, רוח כזאת היא נקלעת לסיאנס, או רוח שמזמינים אותה, קוראים לה לבוא לסיאנס, שואלים אותם שאלות והם עונים תשובות. את השאלות שלנו הנפטרים שומעים, את התשובות שלהם האוזניים שלנו לא שומעות. רבי אברהם חמוי בספרו לדרוש אלוקים כותב שאחד הניסים והנפלאות, אחד החסדים שעשה לנו הקדוש ברוך הוא, זה שהוא ברא לנו מין עין כזאת ואוזן כזאת שלא נוכל לראות את המתים ולא נוכל לשמוע את הקולות שלהם. כי אם היינו רק שומעים צרכה אחת של רוח שכלואה בכף הקלע, לאף אחד לא היה שאלות ואת אף אחד לא היה צריך להעיר. הייתם צריכים לראות את כל חולון רצים ברגל למאה שערים ומגדלים זקן כמו שטיח ופאות עד הרצפה רק מהפחד. הקדוש ברוך הוא לא רוצה את זה, הוא נתן לנו דבר יותר טוב, דבר שנקרא תגלית, אגודה שעושה סמינרים והרצאות בכל רחבי הארץ. אפשר לשאול שאלות ולקבל את התשובות, לעבוד את הקדוש ברוך הוא מתוך ידע ושמחה הרבה יותר טוב מאשר לשמוע צרחות של רוחות וכף הקלע. בסיאנס הרוח עונה את התשובות בצורה הבאה. היא מתחילה להריץ את הכוס על האותיות. כשיושב מישהו בצד עם עט ונייר ורושם את הצירופים של האותיות, וככה מקבלים את התשובה על השאלה ששואלים. כשהכוס מתחילה לראות, אז מבינים שנמצא פה מישהו, נמצאת פה רוח. בדרך כלל שאלה ראשונה זה מה שמך, מה שמך, לדעת קצת פרטים אישיים. לפעמים מגיעים אנשים די מפורסמים לסיאנסים. ואם לדוגמה, וסתם דוגמה, שם שבא לי לראש, שמו בחיים היה גדי, הכוס תזוז לגימל, אחר כך לדלת ותעצור ביוד. גימל, דלת, יוד, גדי. ככה שואלים שאלה, ככה עונים תשובה. טוב, קויפר שכמוני רואה את הדבר הזה, עומד בצד, צוחק, זה לא יכול להיות. כשאני נכנסתי לסיאנס, הייתה שם רוח שכתבה את המשפטים מות ימות יומת, ועוד פעם היא חזרה על זה, מות ימות, היא רוצה להרוג פה מישהו. שאלו את הרוח הזאת, מי את, מי אתה, מה זה מות ימות יומת, את מי, על מה את כל כך כועסת? מהתשובות הבנו שהרוח הזאת היא רוח של אישה גויה, לפי השם שלה. היא סיפרה שהיא קבורה ברמת הגולן, והיא סיפרה, היא כתבה שם שאחד מהנוכחים בסיאנס, היא כתבה את השם שלו, קראו לו חיים, עלה עם נגמש, זלדה, על הקבר שלה. זה דבר שמאוד הרגיז אותה, והיא רוצה להתנקם בו עכשיו, ממש להרוג אותו. מה שעשו זה הפכו את הכוס, קיבו את הנרות, הדליקו את האור, ככה משחררים את הרוחות. ולפני שניסו עוד פעם, שאלו את חיים, ממתי אתה נכנס לבית אלמין עם נגמש ועולה על קברות? אז הוא אומר, לא, הבנתם שהיא קבורה ברמת הגולן. ברמת הגולן יש קברות שמפוזרים על פני השטח מאות בשנים, כבר אין ציון, כבר אין מצבה. פעם היו קוברים על פני השטח לא במרוכז כמו היום, ויכול להיות שבתרגיל בלילה הוא נהג נגמש, עליתי. טוב, זה הסבר ששכנע מספיק. שוב ניסו את הסיאנס הזה, ושוב הכוס רועדת ושואלים אותו מה שמך. כתב את השם שלו, ברוך השם, שם יהודי. שאלו אותו, אתה חי או אתה מת? הוא כתב, אני מת
מזה 7 שנים. כיצד נפטרת מן העולם, שואלים אותו? הוא כתב שהוא נהרג במלחמת יום כיפור. וסיני, בחור בן 21. שאלו אותו, ואיפה גרת? הוא כתב שם של קיבוץ שנמצא בדרום הארץ. ואז שואלים אותו, אתה אומר שאתה מת, תגיד, בעולם שאתה נמצא, יש דבר כזה גן עדן? התשובה הייתה כן. ויש דבר כזה גיהנם? עוד פעם התשובה הייתה כן. ומאיפה באת, שואלים אותו? הוא כתב לנו כף הקלע. לא הבנו מה זה כף הקלע, אבל אותו אחד שעשה את הסיאנס, הוא היה בקי בשמות האלה. שאלנו אותו מה זה כף הקלע, אז הוא הסביר שזה מין מקום גרוע מאוד בגיהנם. גיהנם זה עוד טוב, זה התחנה האחרונה, זה רק הגיהוץ והכיפול לפני הכניסה לגן עדן אם לא חוזרים בגלגול. ואז מישהו שאל את הרוח של החייל, אנחנו יודעים דבר אחד, רגע, יש פה שאלה עכשיו, יש לו קושייה. אנחנו יודעים דבר אחד, אנחנו יודעים שכל מישהו נהרג במלחמה, אחד כזה נקרא הרוג מלכות, ואין לו דינים למעלה. ישר לגן עדן, במילים אחרות. אתה נהרגת במלחמת יום כיפור, מלחמת מצווה. איך זה שאתה נמצא במקום כזה נורא והיום? הוא ענה לנו תשובה, הוא ענה את זה בקצרה, אני קצת ירחיב. אבל שמה בסיאנס אף אחד לא שם לב, גם אני לא. אבל היום במבט לאחור זה מזעזע, זה מחריד מה שהוא אמר שם. הוא כתב, זה נכון שכל מי שהוא נהרג על קידוש השם אין לו דינים למעלה, אבל הוא כתב, היה לי בדין של מעלה כמו לכולם. ואז הוא כתב, הראו לי את כל המעשים, השמיעו לי את כל הדיבורים. גם מחשבות בבית דין של מעלה מראים לאדם אם הוא עשה מצוות, מתוך מה הוא עשה את המצווה. אם הוא עשה עבירה, גם כן מתוך מה הוא עשה את העבירה. האם הוא היה שוגג, אם הוא היה מזיד, הוא ידע, הוא היה אנוש, הוא היה ישן, ער. דברים לפעמים נובעים מתוך מחשבה, זה גם כן מראים למעלה. ואז הוא כתב, מצאו בבית דין של מעלה שאני הלכתי לצבא. הוא הגדיר את זה משהו כמו, לא לשם שמיים, לא משום כוח חיובתו, אלא מה שנקרא לעשות רושם על החבר'ה. הוא שירת ביחידה מאוד מובחרת. עצם זה שהוא נהרג, הוא כותב, התכפר לו על המון דברים, אבל הוא נכשל באופן חמור, הוא כותב, בגילוי עריות ובחילול שבת ועוד איזה כמה דברים הוא כתב שם, אני לא זוכר. ואז שאלו אותו, ומה זה? אז הוא כתב, זה צער נורא והיום, אין דבר כזה בעולם אצלנו. ועוד הוא הוסיף שהתיקון שלו זה 243 שנה באותו מקום לפי הזמן שלנו. לאחר מכן הוא לא יודע מה יעשו איתו, או שהוא חוזר בגלגול, או שהוא נכנס בסופו של דבר לגיהנם וזהו ונגמר הסיפור. שאלו אותו, אתה מבקש משהו? אתה רוצה משהו? יש משהו שאנחנו יכולים לעזור לך? אתה כל כך מצטער? מורי ורבותיי, אני לא רוצה להיכנס לנושא הזה שנקרא חיים של אחר המוות, אבל לפני כמה שנים יצא ספר שנקרא ספירטואליזם. הספר הזה יצא בהוצאת יפעת, כתב אותו חנן גולדהרץ. זה ספר שנמכר בחנויות הספרים, זה לא הוצאה של שום רב ושום ישיבה. הספר הזה מעיד על עצמו בכותרת שזה מחקר מדעי בלעדי לכל מיני תופעות על-טבעיות שקורות בעולם. אחד הדברים שמספרים שם, כשהם התקשרו עם כל מיני נפטרים בדרך סיאנסים, או יותר נכון במדיומים, והם שאלו אותם את השאלה הזאת, רובה דרובה, רוב הפעמים היה שהנפטרים ביקשו להעביר הודעות לבני המשפחה שלהם. הם מספרים שם, בבלגיה זה היה, רוח של גבר כבן 40 הגיע למדיום, שומעים את הקול שלו, ואז שאלו אותו אם אתה מבקש משהו, והוא אמר, אשתי גרה בכתובת כזאת וכזאת, קוראים לה כך וכך, הנה מספר הטלפון, תתקשרו אליה ותגידו לה שתפסיק לבכות עליי, זה כבר לא שורף לי יותר. ואז הם בררו, באמת יש אישה בשם כזה, בכתובת כזאת, הטלפון מתאים, ואז מצלצלים ושואלים איפה בעלך, ואז היא כזה בנימה עצובה כזאת, היא אומרת, מי רוצה? בעלי נפטר. ואז יוצרים איתה קשר ושואלים אותה, ממה בעלך נפטר? אז היא אומרת שהוא עבד בבית חרושת לקרטונים ופרצה שם דלקה והוא נשרף למוות. בכל זאת הם התעקשו ובררו את התאריך וניגשו לבית חולים קרוב ובררו אם באותו יום הגיע מישהו בשם כזה. כן, הגיע. פתחו את יומני בית החולים. מה הסוף של מה התוצאה של החולה הזה? התוצאה הייתה מוות כתוצאה מכוויות. כשאני הייתי בסיאנס ההוא שם ושאלו אותו אם אתה רוצה משהו, הוא לא ביקש להעביר הודעה לבני המשפחה. הוא ביקש שתי בקשות אחרות לגמרי. הבקשה הראשונה שלו הייתה, אם אפשר להגיד קדיש לעילוי נשמתו, אין מי שיגיד עליו קדיש. בחור בן 21, ללא ילדים, בקיבוץ שהוא היה גר, זה גם כן של השומר הצעיר, רחמנא ליצלן, עבדכם הנאמן במרכאות זכה לראות כמה פעמים לוויה בשומר הצעיר. כשנפטר שם מישהו,
אז שמים אותו בתוך ארון, ובשנים הקודמות גם היו שמים אותו לפני זה בקירור של החדר האוכל עם העגבניות והנקניק והגבינה עד הלוויה, קוברים אותו בתוך ארון, מכסים, שמים זר של פרחים, שרים שיר של חיים גורי, המזכיר או המזכירה של הקיבוץ מספידים אותו, ההספד עורך בערך כ-20 עד 30 שניות, מה יגידו עליו? הוא היה נחמד, הוא עזר לכולם, כולם עזרו לו, הוא עבד בלול, הוא עבד ברפת, הוא עבד כמו חמור, שתה כמו גמל, אכל כמו סוס, תהיה בריא להתראות, מה יגידו עליו? וזהו, מתפזרים. מה עם איזה פרק תהילים? זה לא בלקסיקון בכלל. מה עם איזה משנה? לא שמענו. תגיד קדיש, ישר לברבנל. משהו אצלו מסתובב. גם שבעה לא יושבים. אין. שום דבר. נגמר, תם טקס הלוויה. זהו, שלום, הביתה. זה מה שהמסכן ביקש. שיגידו עליו קדיש. אין מי שיגיד עליו קדיש. הבקשה השנייה שלו הייתה, אם אפשר שישחררו אותו מהסיאן, כי זה גורם לו צער, נורא והיום. את הבקשה השנייה כיבדו, שחררו אותו, עוד פעם הפכו את הכוס והדליקו את האור, אבל את הבקשה הראשונה, אז, אצלנו ביחידה, זה גם כן, היינו חבר'ה כאלה שקדיש, זה עוד לא בשבילנו. זה שאולי נהיה, אולי, נהיה בני 60, 80, 90, 100, ולא יהיה מה לעשות, אז ללכת בית כנסת ונלמד להגיד קדיש. שחררו אותו. אני חוזר לעצמי, אני רואה את כל הדבר הזה, אני כל כך, הייתי בטוח, זה לא יכול להיות דבר כזה, הם עושים פה איזה טריק, כוס זזה לבד, רצה לאותיות לבד, עד שהגיעה לשם הרוח האחרונה, שאלו אותו מה שמך, הוא כתב שם פרטי, שם משפחה ושם אמא שלו. כשראיתי את השם הזה, נבהלתי, ממש הלב שלי החסיר פעימה, אני מכיר אותו טוב, אבל לא רק אני הכרתי אותו, כל החבר'ה שהיו שם הכירו אותו, הוא היה חייל ששירת אתנו ביחידה, והוא נהרג כמה חודשים לפני זה, בתאונת דרכים. ושראיתי שהשם שלו פה נמצא, אז אמרתי אחת מן השתיים. אם החבר'ה פה עושים צחוק, וכנראה נגמר להם כל הבדיחות שלהם, והם התחילו עכשיו לצחוק על חבר שלנו, אני הופך להם את השולחן. אבל אם זה אמת, כל העסק הזה אמיתי, אז הוא נמצא פה, ואני יכול לדבר איתו. ואני רוצה לדבר איתו, ויש לי מה לדבר איתו, ויש לי רק בעיה. זה נכון או לא נכון? מכיוון שאני מכיר אותו כל כך טוב, אמרתי, אני אבדוק את זה ככה. אני רוצה לשאול אותו שאלות, ואני אשאל אותו קודם שאלות, שאלות שאת התשובות רק הוא יודע ורק אני יודע, דברים שהיו בינינו בארבע עיניים, כי היינו ידידים בלב ובנפש. אם הוא יענה תשובות נכונות, אז זה נכון, והוא נמצא פה. ואז אמרו לי, בבקשה תשאל. שאלתי אותו שאלות על דברים שהיו בינינו בארבע עיניים, מוריי ורבותיי, התשובות היו מדויקות. זה רק הוא, אחד אחר לא יודע. עבדכם הנאמן הבין כבר מהסיאנס הקודם שרוח שנקנעת לסיאנס יש לה צער, וזה חבר שלך, והוא מצטער, אז תוותר על השאלות שלך ולדו שיח איתו, וביקשתי, תשחררו אותו. אמרו, כן, עוד כמה שאלות, וזהו. ואז שאלו אותו, תגיד, אתה יודע מתי תהיה מלחמה, המלחמה הבאה מתי? הוא כתב לנו חודש סיוון, תשמ"ב, מוריי ורבותיי, שנתיים ושלושה חודשים, לפני מלחמת שלום הגליל. הוא נתן לנו את התאריך, אנחנו לא הבנו מה זה סיוון. ממש חבר'ה, כולם רחוקים מתורה ויהדות. אז מישהו תרגם לנו שסיוון תשמ"ב זה יוצא בערך מאי יוני 82. היה צריך לתרגם לנו ליהודים, תאריך לועזי. אם הייתם שואלים אותי מתי הייתה יציאת מצרים, אז אתם אומרים בערך באפריל, ניסן לא יודע מה זה. היה צריך תרגום, שתיים מקרא ואחד תרגום. ואז מישהו אחר שאל אותו, אם אתם גם יודעים עתידות, אנחנו מבקשים ממך להגיד לנו, מהחבר'ה שלנו, מי יהרג במלחמה הזאת? מוריי ורבותיי, הוא נתן לנו רשימה שמית של 12 שמות. זאת רשימת ההרוגים, אבל מה שאני רוצה לספר לכם, שהשם שלי היה ביניהם. זאת הרשימה, קראו לזה הרשימה השחורה. נשארנו ככה פעורי פה, כמה שניות, תראה מה גילית. ואז מישהו רצה לשאול שאלה על הקדוש ברוך הוא, שאלה על השם. הוא עוד לא הספיק לסיים את השאלה. תוך כדי זה שהוא שאל, אני הבנתי שהשאלה הזאת היא משהו על הקדוש ברוך הוא. כי הוא הזכיר את המילה אלוקים, תוך כדי זה שהוא שאל מה שקרה, הכוס התפוצצה לחתיכות. אני בטוח שיש בקהל אנשים שראו סיאנס והם יודעים את הסוד הזה, ששואלים שאלות על הקדוש ברוך הוא, על המשיח, על תחיית המתים, מה שקורה, הכוס מתפוצצת. דרך אגב, בשבתות ובחגים, כל הטריקים האלה לא עובדים. לא סיאנס ולא מדיום ולא אובי, לא אידיוני. הזוהר הקדוש בפרשת תרומה מגלה לנו למה. אומר הזוהר הקדוש, אנחנו מקבלים את השבת, פה, מדליקים נרות, שבת. ומקבלים את השבת, שמה בגיהנם סוגרים את התנורים, מחבים את החשמל, שביתה, אין גיהנם בשבת. אומר הזוהר הקדוש פרשת תרומה, אבל למי ששמר שבת.
מי שלא שמר שבת יש לו גהינה מסוג אחר של שלג, מידה כנגד מידה. אז הדברים האלה לא פועלים בשבת ובחגים. הסיאנס ההוא נגמר, נורא נבהלנו מהבום, הדלקנו מהר את האור, ברוך השם אף אחד לא נפגע, הייתי בטוח שיש פה פצוע לפחות, אף אחד לא נפגע, להמשיך יותר לא רצו, כל אחד התפזר לחדר שלו, למיטה שלו, וגם אני לחדר קצין תורן. נשאר לי עוד קצת זמן, והנה אני נשכב על המיטה עם הנעליים, עם הסרבל הזה חרמונית, שם ידיים מתחת לעורף, מסתכל בתקרה, חדר במוצב, יש לי שעה, שעתיים, נשים את הראש להירדם, תאר כבר מאתמול בבוקר, אבל אתה לא יכול להירדם, תראה מה ראית. והתחלתי לחשוב, זה יהיה, זה לא יהיה, זה תופה, זה, אולי זה כן נכון, אולי זה לא נכון, תמיד אנחנו, אתם יודעים, עושים איזה פירוש מתחת לשטיח, לדברים שלא נוח לנו. ואז אמרתי לעצמי, רגע, רגע, מה אתה דואג? מלחמה, מה, יוני 82? מה שכחת? אתה 3-4 חודשים לפני זה משתחרר. אתה לא תהיה איתם. אתה תהיה ביחידת מילואים, אלא זו יחידה סדירה. אז זה לא תופס עליך, מה נבהלת? שלום עלייך נפשי, אפשר להירדם. חודש תלול הגיע. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. אני לא מסיע לאף אחד להתעסק עם הקדוש ברוך הוא בדברים שהוא ציווה אותנו כן ואנחנו נעשה לא, בדברים שהוא ציווה אותנו לא ואנחנו נעשה כן. אני לא מציע את זה לאף אחד, מניסיון שלי. ככה פתרנו את הבעיה, כמו בת יענה שחופרת באדמה ומכניסה את הראש פנימה ואומרת, הצייד לא יראה אותי, החץ לא ייכנס בי. זה שכל של בת יענה. מורה ורבותיי, דיברו על הסיאנס הזה כמה ימים, שנתיים עברו, אנחנו שכחנו במשך שנתיים, אנחנו שוכחים דברים, גם דברים שמרגשים אותנו מאוד. שכחנו מהסיאן, שכחנו מהרשימה הזאת. אני השתחררתי, נסעתי לחיפה לטכניון, נרשמתי שם ללימודים. חג שבועות תשמ"ב, גויסתי בצו 8. ובדרך לא דרך, אני לא אעלה אתכם, זה לא שייך. אני חזרתי כמילואימניק לאותה יחידה ששירתי שם בשירות סדיר, לאותם חבר'ה. ושאלתי מה קרה, אז הם אמרו, שום דבר, מבצע קטן שיקח שבועיים, שלושה שבועות, 45 קילומטר, נכנסים פנימה, חוטפים אותם אחורה ויוצאים, משהו לא רציני. לנו ייתנו רק את האגוזים הקשים. זה התחיל בט"ו בסיוון, תדבב בסיוון, שישי לשישי, מוצאי שבת פרשת בעלותך, בלילה הראשון. ארבעה נהרגו מתוך הרשימה של ה-12. אחרי שבוע, 10 ימים, התקלות עם מחבלים פנים אל פנים, לחימה מחדר לחדר. עוד שניים נהרגו. נשארנו 6. כשמתחילים לראות גופות, גביעות, זה גם מזכיר נשמות, וזה גם מזכיר את הסיאנס, ומישהו נזכר. אתם זוכרים שהיינו במוצב החרמון, בישראלי? עשינו שם סיאנס, הגיע החבר, נתן לנו תאריך, נתן לנו רשימה שמית. שמות! כמו ביומן! 6 כבר חסרים! 6 בריאים ושלמים. נו, זה היה איתות מספר 2 מלמעלה, אתה מתעורר, אתה חוטף על הראש. ואז, לא עשיתי את החשבון של, אתה תהיה, אתה לא תהיה, זה יתפוס עליך, זה לא יתפוס עליך, אתה תשחרר. ואז אמרתי, לא, לי זה לא יקרה, ואני בסדר, הוא מכיר אותי, ואני מכיר אותו, חברים, מה? רבונו של עולם, בסדר, אל תדאג. אתה במלחמה, קורה שנהרגים, אבל זה בדיוק מתאים לרשימה, זה בדיוק מתאים לתאריך, לא רוצה לראות. כשאדם לא רוצה לראות, אז הוא לא רואה, כשהוא לא רוצה לשמוע, אז הוא לא שמע. אומר השל"ה הקדוש, בספרו שני לוחות הברית, אנחנו רואים דרך הגלגל השחור שבעין, ולא דרך הגלגל הלבן. למה אנחנו רואים דרך השחור ולא דרך הלבן? אומר הרב, מפני שאדם, עד שלא נהיה לו חושך בעיניים, הוא לא רואה. כשנהיה לו שחור בעיניים, הוא יודע יותר טוב ממך איך להסתדר. לא רוצה לראות, במילים אחרות. למה? זה מחייב. זה מחייב אותי עכשיו שבת, ותפילין, וקשרות. זה מחייב, זה מחייב מצוות. דבר שנראה לי שיותר טוב להתאבד, ולא לחזור בתשובה. עוד לא שמעתי בכלל המושג הזה לחזור בתשובה. אלא להיות דתי קראנו לזה. יותר טוב למות חס ושלום. זה היה התפיסה שלנו אז. זה מה שהשמיעו לנו באוזניים כל הזמן. עכשיו במשך הזמן, והנה מה-12 נשארנו 3. זה היה הלילה האחרון שלי במלחמה הזאת. עברתי חוויה קשה מאוד. חוויה שאני לא אשכח אותה כל החיים. חוויה שהתחלתי לראות דרך השחור שבעין. וחוויה
שעם כל העוצמה שלה, כל כך הייתי רחוק, שעוד לא, עוד לא, עוד לא לחזור בתשובה, עוד לא שמירת תורה מצוות, רק לברר האם יש חיים שלאחר המוות. זה הכל. אני לא אכנס לפרטי פרטים, זה לא מעניין אותנו, אבל הסיפור הכללי, התמונה הכללית, היחידה שלנו נשלחה להרי השוף. היה שם כפר, שהיה פעם כפר, החיזבאללה השתלט עליו ועשה מזה מפקדה, והמטרה הייתה לעלות על זה באמצע לילה, בחצות לילה, ולמחוק את המפקדה הזאת מעל פני השטח. זה הוטל על היחידה שלנו. חלק מהביצוע היה ששלושה חבר'ה צריכים לרוץ מסביב לכפר, הייתה גבעה שחולשת על הכפר, להגיע לשם, לשכב על הבטן, בשעה 12:00, חצות לילה, מקבלים פקודת אש, אנחנו פותחים באש תופת לכיוון המפקדה הזאת, מושכים את התשומת לב אלינו שיבינו שמתקיפים אותם משם, והכוח העיקרי נכנס מהצד השני, בתחבולות, תעשה לך מלחמה. השלושה שנשארנו מהרשימה הזאת, במקרה, אין מקרה, הכל מלמעלה. היינו החוליה הזאת שצריכה להגיע לגבעה. זה היה התפקיד שלנו בביצוע. יחסית, זה עוד איך שנקרא בצבא, שופר, זה טוב. לא כל כך מסוכן. הלילה הזה הגיע, זה היה בין המצרים. קצת קרוב לתשעה באב. כל התוכנית בראש, כוח של 150 חבר'ה בערך, בשני טורים, לכיוון הכפר הזה, לכיוון המפקדה הזאת, צריך להפתיע אותם בהפתעה גמורה. זה שעה שהם פחות או יותר ישנים, רדומים, עייפים, וצריך להפתיע אותם. בדרך כלל המפתיע, בדרך כלל הוא גם המנצח. 20:12, אנחנו השלושה עוזבים את הכוח, צריכים לרדת לתוך ואדי, לטפס כמה טרסות בהר, להגיע לגבעה הזאת, לשכב על הבטן, 12:00, פקודת אש. אנחנו יורדים בוואדי שלישייה, אני בראש, אחד מימיני, אחד משמאלי, אבל במשולש, שניהם קצת אחריי, שאם ניתקל, אז אחד מחפה על השני. אנחנו יורדים בשקט. אין כסף קטן בכיסים, השעון מכוסה, הדיסקית מכוסה, מנה כפולה של מים, ברכיות על הברכיים, בוץ מרוח על הפנים, נשק שנבדק 100 פעם, שימנו אותו כל כך הרבה פעמים, אתה אסור לך לקחת שום סיכון, לא לדרדר אבנים, לא לדבר, הכל בתנועות ידיים, שקט, דממה, אסור שירגישו שמישהו בכלל מתקרב אליהם. אנחנו יורדים בוואדי, בשקט בשקט במשולש, מחבל שהיה בעמדת שמירה, כנראה שהוא היה בעמדת שמירה בכפר הזה, החליט שהוא פותח באש לכיוון הוואדי. אני בטוח עד היום, לא יכול להיות שראו אותנו בתוך צבא של צמחייה, בחסות החשיכה, מוסווים טוב, נעים בשטח, כמו שלימדו אותנו הרבה פעמים איך נעים בתוך שטח בשקט מבלי שירגישו בך, איך להתגנב. כנראה שהוא ירסת, מי שהיה בלבנון יודע שלשמוע שם העיריות זה לא דבר נדיר, כל הזמן יורים שם אחד על השני, אחד באותה תקופה. אם לא יורים, קרה משהו, מעניין למה לא יורים שם, זה מוזר שלא יורים שם. החייל שהלך 4-5 מטר מצד שמאל שלי, חטף את זה בפנים, ונפל אחורה. שמענו אותו צועק רק, אמא אני מת! ניגשנו אליו, לא צריך להיות מומחה גדול לראות שהבחור כבר איננו בין החיים. רק רופא קובע מוות, בשבילי הוא עדיין פצוע, למרות שאני רואה שזהו, הוא מת. אני לא רוצה לתאר איך הוא היה נראה. תפסנו אותו אחד מהכתפיים ואחד מהברכם, היה עוד זמן, ופינינו אותו אחורה. כשאני מודיע, יש לי נפגע. הדוקטור הגיע עם כל החובשים, כל התיקים מסביבו, הניחנו אותו על הרצפה, בדקו פה, לחצו שם, לקחו סמיכה וכיסו אותו, שברו את הדיסקית, ברוך דיין האמת. אני כבר שכחתי שמהרשימה של 12, נשארנו שלושה, פחות אחד זה שניים. אני והוא. בדרך כלל כשקורה משהו לא צפוי לפני דבר שכזה, מקפלים את כולם בחזרה אחורה וחוזרים. אבל מכיוון שהשעה הייתה כבר 10:50, ההוראה הייתה תמשיכו שניכם לאותה גבעה, יש עוד חוליות כאלה בשטח, ושינוי קל בתוכנית. אנחנו יורדים לאותו ואדי, הפעם אתה יותר זהיר, את מלאך המוות כבר פגשת שם הלילה. אנחנו יורדים אבל בשיטה אחרת, אחד רץ קדימה, תופס מחסה מאחרי גזע של עץ או מאחרי סלע גדול, סורק את השטח, מסתכל טוב שמאלה ימינה שהכל נקי, הכל בסדר, ומסמן לזה שמאחריו תעקוף. פעם זה עוקף את זה ופעם זה עוקף את זה, עד שמגיעים למקום שצריך להגיע. עשינו את זה כמה פעמים, ש...
כשהיה התור שלי לסמן לו עקוף, הכל בסדר, אני מסתובב לסמן לו, הבחור נעלם, כמו שבלעה אותו האדמה. ריבונו של עולם, איפה הוא? איפה הוא הלך? אסור לנו לאבד קשר עין. אסור לו לזוז משם עד שאני אסמן לו, תמשיך קדימה. איפה הוא הלך? מצד אחד זה מרגיז, אתה פתחת בהרוג וזה נעדר עם עין. נעדר, איפה הוא? מצד שני זה מפחיד, אתה לבד. אתה בתוך שטח אויב. אתה בתוך שטח אויב של חיזבאללה וסורים, לא המערכים הכי סימפטיים שיש בעולם. אתה בחצות לילה. מה תעשה? ללכת לחפש אותו? אני לבד. וזה נורא הפליא אותי. אם הוא נפל לתוך בור, אז הוא יעשה אני פה, תן יד, תוציא אותי החוצה. אז הוא שבר רגל, אז אני אשים אותו על הגב, אני אחזור. חטפו אותו, הוא התנגד, הוא עלה על מוקש, לא שמעתי בום. ירו בו, נו, היה איזה כמה דקות של שקט. לאן הוא נעלם? הלך לקנות סיגרות בשקם, אסור לו לזוז. אני לא מאחל לאף אחד הרגשה שכזאת. אתה לא יודע מה קרה פה. ולך לחפש אותו אני לבד, להמשיך אני לבד. לחזור בחזרה לכיוון הכוחות שלנו זה מוות בטוח. אף אחד לא יודע שאתה חוזר. אחרי שאנחנו נכנסים, משכיבים חוליות חסימה מסביב לכפר חבר'ה שלנו, במערבים שניים, שניים, שלושה, שלושה, בכל מיני פינות ודרכים. כל מחבל שיברח מבפנים, תופסים אותו בחוץ, לא תופסים אותו עם הזיקים, יורים בו על מנת להרוג אותו. אף אחד לא יודע שאני חוזר. אני עלול לחטוף מהחבר'ה שלנו, מהם. ואני יודע שאלה מתחילים לראות, אתה צריך עם רמקולים אחר כך באוזניים להגיד להם להפסיק. אני אפגע מהם. קח מכשיר קשר, תודיע שאתה חוזר בדרך כזאת וכזאת, בציר כזה וכזה. מכשיר קשר אצלו. תצעק בערבית, יבוא החיזבאללה. תצעק בעברית, יבינו שכוח של צה"ל נמצא פה. שברת את גורם ההפתעה. חברים שלך עלולים להיהרג בגללך. תעמוד כמו לא יודע מה שמה ולא יודע מה לעשות, תכף יורים פה משני כיוונים, אתה באמצע. מה אני אעשה? כ-150 מטר מולי עמדה וילה, בית בין שלוש קומות. את הבית הזה הקיף הגדר, אל הבית הזה הוביל שביל בטון שמשני צידי השביל שתי שורות של עצים. החלטתי להגיע לבית הזה להתחבא שם. תוך כמה דקות מפקד הכוח ייקח את המכשיר קשר והתחיל לספור 10, 9, 8, ייתן פקודת אש, אני לא יענה לו, הוא יראה שמהגבעה הזאת לא יורים, הוא יבין שקרה משהו, הוא ישלח לחפש. זה עניין של כמה דקות. תתחבא טוב, שיגיעו החבר'ה ויחפשו אותך, יש סימני זיהוי מוסכמים בלילה בין כוחות. אני אזהה את עצמי ככה וימשיך איתם. אין לי ברירה אחרת. החלטתי להתחבא שם, בכניסה לבית היה מין גגון בטון כזה, שזה, לקחתי את זה בחשבון כמגן בפני רסיסים, בפני כליים, והתחלתי לצעוד לכיוון הבית. אף אחד לא יודע שאני לבד, אף אחד לא יודע שאני משנה מהמסלול. אני האמנתי שתוך דקות ידעו מזה, אבל בדיוק איפה אני, לא נורא, אתה לא בניו יורק, זה כמה בתים. והתחלתי לצעוד לשם, נשק בתלי צוואר, אצבע על ההדק, מסתכל שמאלה, ימינה, קדימה, אחורה, יש לך תמיד הרגשה כזאת שמישהו עומד מאחריך ותכף הוא מכניס לך צרור בגב. תיזהר לא ליפול בתוך בורות, לא להסתבך עם נחשים ועקרבים, לא לעלות על מוקשים, לא להסתבך עם גדרי טייל קונצרטינות, שלא יראו אותך. אתה משנה מהמסלול, חלק מהדרך זה קצת חשוף, עלולים לראות מישהו עובר. אני צועד את כל ה-150 מטר האלה לאט לאט, בשיא הזהירות, עד שאני מגיע לשביל שמוביל אל הבית, שביל בטון, עוד 20 מטר, אני נכנס רק לכניסה של הבית. אני פחדתי, הרגשתי זרם בכפות הידיים, בכפות הרגליים, כי אני לבד. אם קורה לי משהו, אין אף אחד שידע, שיחפה, שיציל, שיעזור, שאין. לבד. זה רק בסרטים הדמיוניים, שאחד משתלט על כולם. במציאות אין דבר כזה. אני צועד על השביל מהפחד, איך אומרים, קיבלתי עיני רנטגן. הסתכל דרך הקירות של הבית, הסתכלתי טוב טוב בחלונות, שאין שם דמות. אין ניסות של סיגריה, קולות של רדיו טרנזיסטור, ריח של תבשיל, של קפה, לחישות, שום דבר, צלליות, צלנה, כי אם יש שם אנשים זה לא אברהם אבינו הכנסת אורחים, זה אויב, אתה גמור. אני צועד ומסתכל בין הגזעים של העצים, מאחורי הקירו של הבית. תיזהר, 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 לכל הכיוונים אני מסתכל, למעלה אני לא מסתכל. מה יש לי להסתכל למעלה?
חברה להגנת הטבע בין העצים, מחפש מצוות שילוח הקן. רבות מחשבות בלב איש, עצת השם יתקום. אנחנו הרבה פעמים מתכננים דברים, יוצא לנו בדיוק ההפך. לפעמים אתה מתכנן משהו ואתה אומר זה יבוא מפה ודווקא ממי שלא חשבת זה בא. אנחנו יכולים להשתדל, אבל הקדוש ברוך הוא בשמיים למעלה קובע, החתימה האחרונה היא חתימה שלו. ההפתעה באה מלמעלה. רצינו להיות מפתיעים, נהיינו מופתעים. הרגישו בנו שאנחנו מתקדמים לשם וחיכו לנו בדרך במערבים קרים. מערב קר זה לא בנשק חם אלא בסכינים, בשקט. אותו אחד שנעלם, הוא עלה על מערב שכזה, לעולם לא נדע, אולי אחרי 120 שנה, שמו לו יד על הפה כנראה, והוא נמצא רק אחר כך בסריקות, בחיפושים, השם ירחם איך הוא נמצא, חתוך לחתיכות. מחבל או קומנדו סורי, שראה שאני מתקרב לבית הזה, הגיע מהכיוון של הכפר, הוא הבין שאני מחפש מסתור בבית, הוא ראה שאני צועד לבד, כנראה הוא הבין שהלכתי שם לאיבוד, הוא הגיע מהצד השני, משני צידי השביל היו עצים ואתה גינה. הוא הבין שאני אעדיף את השביל בטון, כי שביל בטון אי אפשר למקש, אי אפשר למלכד, אין מוקשים שם. זה עדיף על פני האדמה, במיוחד במצבים שכאלה. הוא טיפס אל בין העצים וחיכה לי מלמעלה. לכל הכיוונים אני מסתכל, למעלה לא. הוא מחכה רק שאני אעבור תחתיו, שאני אכנס לו לכוונת שלו. ואני צועד ואני אומר, הנה, עוד מעט הדלת. עוד מעט הכניסה, אחרי הקיר בטון, אני אתחבש שמה, אני אזהה את עצמי, אני אסתכל טוב טוב, ואני עובר תחתיו, במחשבות שכאלה, הנה אתה מגיע למקום מחסה, ואני לא יודע שאני נכנס למלכודת מוות בטוחה. אני עובר תחתיו, הוא קפץ מלמעלה, הייתה לו ביד סכין משהו של 60-70 סנטימטר, חדה משני הכיוונים. מוריי ורבותיי, זה היה לילה של שבעת מדורי גיהנם, אבל זה היה לילה של ניסים ונפלאות, אני לא אשכח את זה כל החיים שלי. בשבריר שנייה האחרון, זה פחות משנייה, הוא על עץ, הוא יושב על ענף, כמה זה כבר מעץ לקפוץ על בן אדם? מטר, מטר וחצי. זה פחות משנייה, זה רק להיכנס לכוונת, לקפוץ מלמעלה עם הסכין וטרח בחזה, או שחיטה או אני לא יודע מה. זה מערב קר, ככה מחסים בשקט ואף אחד לא ידע שום דבר. לא צריך לראות, לא צריך לעורר רעש. הפתעה גמורה, בשבריר שנייה האחרון, כמו שמישהו צעק לי, תיזהר משהו מעליך. זה לא יכול להיות אני, מישהו ירד מהשמיים, אני לא יודע מה זה היה, תפס אותי מהבגדים והזיז אותי חצי מטר עציף. אותו מחבל, אותו אויב, הוא נפל. אבל לא עליי, הוא נפל על ריק. חצות לילה, שקט, אתה שומע צרצרים, אתה באמצע הטבע. פתאום איזה צעקה מלמעלה, אללהו אכבר עם סכין כזאת. קיבלתי שוק. קפאתי במקום מפחד. הוא נפל על ריק, הוא המפתיע. הוא קם בזריזות, הוא היה מאוד זריז. עם המרפק שלו הוא קם וזבנג בשיניים, הוא שבר לי ארבע שיניים הקדמיות מלמעלה, נשברו לחתיכות כשהשורשים עדיין בתוך החניכיים, בתוך הבשר. מהזבנג הזה אני עפתי אחורה על הגזע של עץ, חצי שוכב, חצי יושב, כאב חד מפלח את כל הפנים עד המותן, ארבע שיניים שבורות מתחת לכל השפה, הכל תפור, היה צריך אחר כך לפתוח ולהוציא את השורשים עם פינצטה חתיכה חתיכה. איזה מכה, באיזה פחד, אני לא שמעתי כלום חוץ מאשר את הלב פועם באוזניים, האוזניים שלי כבר קפצו מפעימות הלב. פחד אלוקים תפס אותי, פחד כזה בחיים שלי לא פחדתי, העצמות שלי שקשקו נקשו זו לזו, עם השיניים שלי שערו כבר. חשבון של חצי שנייה, הבנתי מה קרה, נכנסתי למלכודת, נכנסתי לקרב פנים אל פנים, דבר שבמרכאות כל הזמן התפללתי שזה לא יקרה לי. חשבון של חצי שנייה, אם אתה לא קם, אתה לא קם יותר, הוא לא בא לשחק איתך. אחד לחיים, אחד למוות, ואחד אפס טובתו. הוא המפתיע, אני פצוע, אף אחד לא יודע שאני נמצא במקום שכזה. עד שיבואו לעזור לי, זה כל שנייה נראית כמו נצח. קום על הרגליים, מהנפילה, הנשק נפל לי לאחורה, הסתובב לי. עד שאני אחזיר אותו בחזרה,
ואני מוכן לנדב לו 35 כדור לראש עם מי שברח, אבל הוא לא יחכה. הוא יסתער עליי ויחתוך אותי 20 פעם, יש לו זמן. פוס לו את הידיים, התנפלנו אחד על השני פנים אל פנים, כמו חיה פצועה, עם ארבע שיניים שבורות. מה זה כאבי שיניים? לא צריך להסביר לציבור שיושב פה. כל בן אדם היה אצל רופא שיניים. תנסו פעם לטפל בשיניים בשורשים בלי הרדמה. נראה איך אתם מטפסים על הקירות עם הציפורניים. ארבע שיניים שבורות! סליחה על התיאור, כל הפה מלא חתיכות שיניים, רסיסי שיניים ודם. הדם נטף, כמו שיורד דם מהאף אבל חזק. אני מאבד דם, מתנפלים אחד על השני פנים אל פנים. הסכין ביד ימין שלו, אני תופס פה ביד שמאל, יד ביד, פנים אל פנים, אני לא יכול לאחוז נשק. אתה לא יכול לזוז, תיזהר שהוא לא יחתוך אותך עם סכין שהיא חדה משני כיוונים. הוא מנסה לדקור בבטן, בחזה, בצוואר העורק. צריך להתחמק ממנו. יש עליי ציוד, יש עליי אפוד קרב, יש עליי קסדה על הראש. יש נשק שמפריע לי, תופס אותי בגרון. והוא עם נעלי פלדיום, ג'ינס, חולצת טריקו, והידיים ידי עשיו. חשבתי שעם כל זה אני אתגבר עליו פיזית בידיים. אבל הוא היה חזק. לא היה לו נשק, לא היה לו אקדח. הוא שמח על הסכין הזאת, הוא כנראה היה אחד שהתאמן טוב מאוד בלהחזיק סכינים. אני לא כל כך. לך תיאבק איתו עכשיו פנים אל פנים. טרח בקיר של הבית, בגזע של העץ. מנסה להתחמק ממנו, רק להעיף לו את הסכין. בסופו של דבר הוא נועץ את הסכין בערך שמאל. 9 צפרים תפרו אחר כך את השריר ואת האור מבחוץ. בירך יש עורק ראשי, הסביר לי הכירורג, שאם העורק הזה נפגע, זה כמו לשחוט בן אדם. הוא תוך שניות נכנס לסחרחורת ומת. זה לאבד דם, כמות אדירה של דם, תוך זמן קצר מאוד. זה כמעט פגע. הסכין חדרה עד העצם, חדה מאוד. בהתחלה מרגישים כמו איזה מכה, כמו שנושאים איזה אגרוף קטן. אבל אחר כך הכאבי שיניים, והכאבים מהפגיעת סכין, והרגל נעשית כבדה כמו בטון. איבר פצוע מפגיעה מהירייה מסכין, אותו מקום מרגישים אותו חם, כואב וכבד כמו בטון. קשה להזיז את הרגל. אני צריך 4 רגליים להתמודד עם אחד כזה, לא 2. אחת כבר פצועה, שיניים שבורות, יש עליי ציוד, אני מאבד דם, לא מצליח להשתלט עליו. התחלתי להבין, זו תחנה אחרונה, אתה לא יוצא מפה בחיים. העשירי נהרג בוודי, ה-11 נהדר, אתה ה-12, זו תחנה אחרונה שלך פה. אתה לא יוצא, 10, 20, 30 שניות, זהו זה, הוא חותך אותך לחתיכות. יש לי כבר עיגולים שחורים בעיניים, האיברים כבדים. אין לי כוח, אני מאבד דם. לך תתמודד איתו עכשיו, אין, זהו זה. זה תחנה אחרונה. זה היה עניין של 3, 4, 6, 8 שניות, אני כבר לא זוכר, זה מאוד מאוד מטורף בראש. כל מהלך היה התחיל לרוץ מול העיניים, הזכרתי אבא, אמא, אחים, אחיות, דודים, טיולים, חוויות, הכל עבר מהר, מהר. כמו סרט כזה, מהר. רץ, שלום לכולם, זהו זה, אני לא חוזר הביתה. הרבה גם לא עבר. סך הכל בין 22 הייתי. אבל בתוך הכמה שניות האלה נזכרתי בעוד דבר. בילדות שלי קיבלתי ספר תנ"ך שמלווה בתמונות צבעוניות מאוד יפות. ספר שכל כמה דפים יש תמונה צבעונית יפה על כל העמוד שמתארת את המאורע המרכזי של הפרשה או של הפרק. אתה פותח את הספר, אותו אדם וחווה עם כל הבעלי החיים בגן עדן, נוח בונה את התיבה שלו, אברהם עוקד את יצחק, יוסף מתגלה לאחים, קריאת ים סוף, מעמד הר סיני. נזכרתי בספר הזה. מאוד אהבתי להסתכל בתמונות. נזכרתי בתמונה מתוך הספר הזה. הייתה שם תמונה של יעקב אבינו נאבק עם המלאך בלילה, פנים אל פנים, יד ביד. ואמרתי לעצמי, זה כל כך דומה, ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש עמו, וגם פה נותר לבד, נאבק עם איש בלילה, בלילה, פנים אל פנים, פנים אל פנים, בירך, בירך. לא שאני יעקב אבינו, זה כל כך הזכיר לי. יעקב אבינו, אבא של עם ישראל יהודי, עם המלאך, שרו של עשיו גוי, וגם פה יהודי וגוי. איך אותו רגע אתה מרגיש יהודי? נטורי קרתא 200 שערים, בלי הצבעה בכנסת מיהודי. אתה יודע עכשיו טוב מאוד מי יהודי ומי גוי. ואז אמרתי לעצמי, עד כמה שאתה זוכר, כל זה ממש עניין של שנייה שתיים.
עד כמה שאתה זוכר, יעקב אבינו יצא המנצח. תשלים את התמונה עד הסוף. אתה מוכרח לצאת המנצח. לצאת זאת לא השאלה. השאלה מי יוציא אותך עכשיו מבוץ שכזה, מפלונטר שכזה, ממלכודת מוות. זה כמו נחש שבלע אותך ורק הרגליים נשארו בחוץ, ותכף משלים את הבליעה שלו. מי יוציא אותך עכשיו מדבר שכזה? למי תקרא לעזרה? למדריך שלך מהקיבוץ שאמר, אל תאמינו, זה סתם סיפורים. או אולי למורה מכיתה ד', היא תמיד הייתה אומרת לנו, זה לא מעניין אותי אם תלמדו או לא תלמדו, אני את המשכורת שלי מקבלת. היא עוד מקבלת משכורות. למי נקרא? לכל האנשים שאנחנו עושים להם חשבון, שאנחנו בצרה, יכול להיות שיש לנו חברים טובים מאוד. אבל לפעמים אנחנו בצרה וגם הם לא יכולים לעזור. חיים את החברה. זה דבר בדוק. שהיום המון פעולות אדם עושה רק במטרה אחת, שיגידו עליי או מה יגידו עליי. איך אמר פעם מישהו, היום כשאישה קונה מעיל פרווה, זה לא בשביל שיהיה לחם, זה בשביל השכנה יהיה קר, היא תוציא לה את העיניים. כשאנחנו בצרה אנחנו נקרא להם, אפשר שהם רוצים, אבל לא תמיד הם יכולים לעזור, הנה במקרה הזה. ואז הבנתי דבר אחד, נשאר רק אחד שיכול להוציא אותך מפה. מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו. רק הוא! אבל רמי, אתה לא מאמין. אתה לא מאמין. אתה כל הזמן ישבת וצחקת. אני מאמין רק מה שאני רואה, וזה הגיוני, וזה לא הגיוני. ומי חזר משם, ודרישת שלום. וזה שייך לימי הביניים, ואנחנו אנשים מודרניים, קדמה. אולי תקרא למדענים שיצילו אותך. אתה לא האמנת. מוריי ורבותיי, אני רוצה לגלות לכם סוד שהוא לא סוד. אין אחד שהוא לא מאמין. יהודי נולד עם נקודת אש בלב. אבל הנקודה הזאת היא כתובה, יש אלוקים. אנחנו רק מסתירים את זה. אבל ברגע של אמת, שכבר מתחילים לראות דרך השחור שבעין, אין שאלות. אתה סופר מאמין. אתה יודע שהוא ישמע אותך. שהוא יכול להוציא אותך, שהוא כל יכול, שהוא יכול לחולל ניסים נפלאות, שהוא קורא מחשבות, לא צריך להסביר, כולם יודעים. כל השאלות האלה זה סתם. אולי בשביל להתבדר, או בשביל לתרץ את המעשים שלהם. תשאלו ילד קטן, יש אלוקים? הוא יגיד לכם שכן. שהוא יגדל, הוא יגיד שלא. למה כשהיית קטן האמנת שגדלת לו? כי ילד קטן, לא יודע לשקר. היה פעם אבא שישב עם הבן שלו בבית והטלפון צלצל והילד הרים את הטלפון, אז אבא שלו אומר, אני לא בבית, תגיד שאני לא בבית. אז הילד בלי קונסים, אבא אמר שהוא לא בבית, שלום. אצלם אין קונסים, דוגרי בפנים. אין לא ילדים קונסים. דרך אגב, ככה רק הורים מלמדים את הילדים שלהם להיות שקרנים. לא מזמן ראיתי, ביקשו מילדים בקיבוץ נחשון, נושא פסיכולוגית, הגיע אליהם וביקשה מהם נושא. מה הנושא? תכתבו מכתב לאלוקים. הם לקחו את המכתבים של הילדים הנשמות האלה, כיתות א' ב' בקיבוץ נחשון, וצילום כתב היד שלהם הם התפיסו בספר. ממש את המכתב עצמו בספר, באותו כתב יד שלהם, צילום. אני ראיתי את המכתבים, אני נדהמתי, ילדים בקיבוץ, מה הם כותבים לקדוש ברוך הוא? ילדה בת שבע, בשם נירה, כותבת לקדוש ברוך הוא, עמדתי אתמול בחלון וראיתי איך אתה מוריד גשם. כל כך יפה אתה מוריד גשם, זה בטח כיף להיות אלוקים. ילד אחר כתב, זה היה תקופה שהסקיילב של הרוסים עמדה ליפול עלינו ולא ידעו איפה זה ייפול, אז הוא כתב, אלוקים תעשה שהסקיילב לא ייפול על הבית שלנו. וילד אחר, ניר, כתב, הכתב היה מטושטש, והוא כתב, אלוקים, למדנו בשיעורים שנתת, הכתב היה מטושטש, אבל הוא כנראה הסביר שם את עשרת המכות, הם למדו את עשרת המכות במצרים. והוא כתב, איזה מכות נתת למצרים? כל הכבוד, תמשיך. ילד בן שבע. ניר, מי אמר לך? הוא ילד. שהוא יגדל, אז הוא ידבר כמוני אז. ברגע של אמת כולם יודעים. מה שעשיתי מורה ורבותיי, הרמתי זוג עיניים למעלה. ומקירות ליבי זעקתי. אלוקים, ריבונו של עולם, אם אתה שומע אותי, אני מבקש ממך בשתי מילים, תציל אותי, אני לא רוצה למות כך.
אני מאחל לעצמי שאת כל התפילות שלי יהיו באותה כוונה כמו התפילה היא. זה מה שאני מאחל לעצמי. כי קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. עושים צחוק מעבודה, אתם יודעים מה זה תפילה? חרב חותכת, אומרים חז"ל. תפילה יכולה לשנות מהלכי חיים. תפילה יכולה להציל ממוות בטוח לחיים. אנשים חולים לבריאים, אנשים אומללים למאושרים. זה כוח של תפילה. זה הנשק שיש לעם ישראל, מגלים חז"ל. אל תראי תולעת יעקב, מה תולעת כוחה בפיה, אף עם ישראל, הכוח שלו בפה, הכל כל יעקב, והידיים ידי עשיו. הוא עם סכין ביד, ואני זועק לקדוש ברוך הוא, לצעוק אני לא יכול, אבל מתוך תוכי קראתי קריאת שמע, שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד. זה למדתי מהסבא שלי זיכרונו לברכה, שהיה יהודי שומר תורה מצוות קלה כבחמורה. זה הצרה שלנו, הסבא היה שומר תורה מצוות, אבא שומר מסורת, אנחנו שומרים משקל. באותו רגע אתה נאחז בכל מה שאתה יודע ביהדות. שמע ישראל זכרתי מהסבא, שמע ישראל לצעוק אני לא יכול, מתוך תוכי תציל אותי, שמע ישראל, זה מה שאני יודע. התפילה עלתה למעלה, חזרה בחזרה למטה. הרגשתי איך הכאבים הולכים ונעלמים ואני מקבל כוחות חדשים, כמו רוח חדשה שנכנסה בי. איזה כוחות הקדוש ברוך הוא שולח, איזה כוחות, לא יאומן. הצלחתי להעיף לו את הסכין מהיד, כבר הייתי חצי מטורף, כבר שכחתי שיש עליי נשק, רק לתפוס אותך רשע. ריבונו של עולם, אני מלמטה, אתה מלמעלה עליו, אתה תוציא אותי מפה. הצלחתי לתפוס אותו בצוואר. עם כל הכוחות שקיבלתי, אני לא האמנתי איזה כוחות, לא יאומן, לתפוס אותו בצוואר. חנקתי אותו, לחצתי עם האצבעות ולחצתי בכל הכוחות שהיו לי, עד שהרגשתי שהאצבעות מתמלאות בדם, והוא נעשה לי כבד בידיים, הוא רוצה ליפול. הכל נמאך לו מבפנים. עזבתי אותו, הוא נפל על הרצפה מחרחר, בקושי נושם, גוסס, תופס את הצוואר ולא יכול להוציא הגה מהפה שלו. הכל היה מעוך, כנראה העצמות בפנים, החוליות בפנים נמאכו לו. איזה כוחות. הבנתי שעיקר הסכנה כבר מאחריי, אבל מה שבטוח בטוח זה לכוון לו עכשיו, עכשיו יש לי זמן, לכוון לו את הקנה לראש וללחוץ על ההדק. מה שבטוח בטוח, אלא עם מחשימם, אני לא יודע כמה נשמות יש להם, 8 נשמות, 10 נשמות, גדול כמו גמל והפרצוף שלו כמו גמל, אשיר על השם כי גמל עליי, גמל. מה שבטוח בטוח תתפטר ממנו, זה עוד יכול לקום מהקבר ולראות בך. אבל אני פצוע, אני צריך עזרה ראשונה דחוף. כל המדים ספוגים בפריחה על התיאור, זהה ודם. אני צריך לפנות את עצמי. הקרב כבר התחיל, כבר שמענו את כל הפיצוצים, את כל הרימונים, כבר הבנתי פחות או יותר באיזה מהלך נמצא הקרב, ונסוגתי אחורה, יראו אותי, לא יראו אותי, לא מעניין אותי. אני פצוע, אני יכול, אפשר למות גם מאיבוד דם. על 2, על 4, קם, נופל. שני חבר'ה שלנו ראו אותי מרחוק, רצו אליי, תקפו אותי מהר, נציאת פצוע, תום, ידיים, שילבו ידיים, אני יושב עליהם, אבל לא רואה כלום, מסוחרר לגמרי, אין דם. ומהר לתחנת איסוף נפגעים. בדרך נתקלנו ב4 מחבלים שנסוגו משם, הם פתחו עלינו באש תופת. זה היה עוד נס גלוי, שכל השלישייה אנחנו לא נפלנו מתים. כדורים שרקו באוזניים, זה פחד נורא והיום, פחד בפני עצמו. נשכבנו על הרצפה, טווח של 20-30 מטר, יורים בך ולא פוגעים בך. אני חטפתי 3 כדורים ברגל ימין, רסיס בכתף, הראש נפתח ופגיעת זרחן בכף רגל שמאל. אחד החיילים שנסע אותי איבד כמעט חצי זרוע מרסיסים. נשכבנו על הרצפה, אני כבר עם עוד פגיעה, כבר פצוע מכף רגל עד ראש, שניהם פצועים, אחד כבר ממש אין לו יד, הוא העביר את הנשק ליד השנייה ועם הצרחות כאב שלו הוא לחץ על ההדק. את כל המחסנית לכיוון שלהם. אחד המחבלים הרביעה הזאת היה כנראה לבוש בחגורת חומר נפץ שלפי הבום שקלה בערך 3-4 קילו. הוא קיבל פגיעה ישירה, החגורה התפוצצה יחד עם כל הרביעה, כן יאבדו כל אויביך השם, הם התפזרו שם לחתיכות. בתוך 10 דקות הגענו לתחנת איסוף נפגעים שפצוע סוחב פצוע. מהר, אינפוזיה, השקית הקטנה של המורפיום, לטשטוש, חבישה, חוסם מורקים, על אלונקה, ראינו את הרוטור של המסוק, עם עוד פצוע קשה, השכיבו אותנו, קשרו, סגרו את הדלת, המסוק ממריא, עננים של אבק,
תחושת המראה. אני מעיף מבט למטה, רואה נוטבים משני הכיוונים. נרדמתי, התעלפתי, אני לא זוכר יותר שום דבר. התעוררתי ל-2-3 דקות ועוד פעם חזרתי כנראה לעילפון, אבל רק אחרי יומיים פתחתי את העיניים לגמרי. חבוש, מכף רגל עד ראש. יוצא הכירורג, נכנס האורתופד, יוצא האורתופד, נכנס הרופא שיניים, יוצא הרופא שיניים, נכנס הרופא עור. 4 רופאים מטפלים בי. לדבר אני לא יכול, גם הלסת לא הייתה במקום. רק אחר כך שיחקו עם זה קצת והחזירו לי את הציר של הלסת בחזרה. מהזבנג, זה כנראה גם הלסת זזה. עברתי סדרת צילומים מכף רגל עד ראש, הם לא הבינו בכלל מה קרה איתי. לדבר אני לא יכול, אבל עכשיו אני יכול, ראית סיאנס. החבר שלך הגיע, שאלת שאלות. ראית שזה נכון, הוא נתן תאריך. הוא נתן רשימה. ה-11 הלכו, אתה נשארת 12. בשבריר שנייה האחרון, כמו ששמעתם. ניצלת ממוות בטוח. בזכותכם, זכות אבות, זכות עם ישראל, זכות לומדי התורה, בזכותי זה בטח שלא. האם יש חיים שלאחר המוות? מאיפה המתים יודעים? מי חזר משם? אמרתי לעצמי, לא שאלות בשביל ללגלג, עכשיו אני, איך אומרים, מת לדעת. אני רק יוצא מפה, אני מתחיל לברר את הדברים האלה. איפה מבררים? אני לא יודע, אבל אני רוצה לדעת. השתחררתי מבית החולים, אחרי תקופת החלמה, קיבלתי עבודה במשרד הביטחון, לחזור בתשובה עוד לא. רק האם יש חיים שלאחר המוות, זה הכל. יום כיפור שאחרי המלחמה, אכלתי. פסח אחרי זה, כבר הבנתי ש... די, עזור, שמע, זה פי, זה, תשים, מחירת חמץ לא עשיתי, אבל... מה שנראה, חמץ בעין, לא נגעתי. זהו, אבל הכל כרגיל. שנתיים עבדתי במשרד הביטחון, כקצין ביטחון באזור צפון הארץ, עם מזכורת שמנה מאוד, עם רכב צמוד, המון המון אחריות על הכתפיים, זה הכל. שנתיים. מהבחינה ההיא חיים משוגעים, טוב שלא השתגעתי, אבל הנה עברו שנתיים שאני מחפש הזדמנות לברר. והיה בעיר צפת, קבעתי עם החבר'ה שם ב-8:30 בערב, היינו צריכים לנסוע לתל אביב. 10 דקות לפני הזמן הגעתי, ראיתי מודעה על לוח המודעות שהערב בקולנוע ישנה הרצאה בנושא חיים של אחר המוות, סיאנסים, גלגול נשמות, היפנוזה, מי חזר משם על פי הקבלה, על פי המדע, יש אפשרות לשאלות. ואמרתי, יו, הנה הזדמנות, שנתיים אני מחפש, הנה זה הגיע לך לדפס, ולחצות את הכביש ולהיכנס. החבר'ה הגיעו ואמרתי להם, אני רוצה להיכנס, אמרו לי, עזוב, זה שטיפת מוח. לא הבנתי מה הם אומרים, וברוך השם, לא. אני הבנתי שאני נכנס לקולנוע. נכנסתי, באתי לקנות כרטיס, אמרו חינם. טוב, אני נכנס, ברוך השם, אולם קולנוע מלא. מצאתי לי מקום, אני יושב, ואני רואה שעל הבמה, חשבתי ש... זה דוקטור, אני יודע מה, איזה מרצה לפרפסיכולוגיה. רבנים יושבים שם. ואז אמרתי, אוי, עכשיו אני מבין איפה, אלה נכנסתי. עכשיו אני מבין מה אמרו לי בחוץ. אבל, להתקרב לרב, מה הוא יודע מה החיים שלו? אבל ניתן לו 10 דקות, נו. אם הוא כזה ביטחון יודע לענות. זה התחיל אחרי 10 דקות, כבר שכחתי איך יוצאים החוצה. נשארתי 2.5 שעות, מרותק לכיסא. לא יכול לקום, לא יכול לזוז. ושזה נגמר, את ההתפלות המונית, היה רישום לסמינר, חילקו שם ציציות, חילקו כיפות. אני רוצה לגשת לשאול שאלות, זה הדהים אותי. לא יכול. לא נסעתי לשום מקום, חזרתי הביתה. לא יכלתי להירדם כל אותו לילה, הפעם אין מחשבות, הפעם אין כלום. בררתי מה זה, ואז אמרו, יש סמינר. ניגשתי לסמינר, נרשמתי לסמינר, בן 5 ימים. שמעתי על החיים של אחר המוות, ושמעתי גם בעיקר על החיים, על החיים שלפני המוות. זה עוד יותר חשוב. על שלום בית, על חינוך ילדים, על מדע ותלמוד. נבואות שהתגשמו, כשרות, מעמד הר סיני, זהות יהודית. פתאום אתה רואה שאחרי הסיפורים האלה יש עולם ומלואו. אז ריבונו של עולם, למה את הדבר הכי יפה לקחתם מאיתנו? יצאתי מהסמינר, המשכתי לעבוד, אבל... אני בעבודה, אבל הלב שלי בתורה. החלטתי לקחת 3 חודשים חופשה ללא תשלום מעבודה ולהיכנס לישיבה לבעלי תשובה בירושלים. נכנסתי לישיבה, מצאתי לישיבה רק ל3 חודשים. 3 חודשים? עד היום אני שם. כשאתה תראה מה זה טעם של תורה, אז אתה מבין שלהסתובב בקופנהגן זה נחמד, ובשדרה החמישית במנהטן בניו יורק זה כיף לא נורמלי. אבל יש לך תורה, זה פי 1,000 יותר טוב. זה גם כיף, אבל יש לי משהו יותר טוב עכשיו.
זה מדביק אותך. זה חומר מרתק. זה כל שורה בגמרא כבר עולם אחר. אתה לומד משם אלף דברים. זה מחכים אותך, זה מעלה אותך, זה מרומם אותך, זה משמח אותך. זה הדלק שאתה מחפש בכל העולם, וזה ארבע אמות ממך. לאן לא רצנו? איפה לא ציילנו? מה לא ניסינו? שום דבר, נגמר וזהו, זה למחרת ואין כלום. שלושה חודשים, ברוך השם, היום בירושלים, נשוי, ההורים חזרו בתשובה אחריי, האחים והאחיות עוד בקיבוצים, אבל ברוך השם כבר לאט לאט יוצאים משם. היום אני עובר ערב ערב בכל מקום, בארץ גם בעולם. אני ממשיך לעלות למטוסים לצאת לחול, אבל הפעם עם חליפה ומגבש.